שלום, אז לנו יש פה סקוויצ'י. זה סקוויצ'י שאני ואלמה הכנו, נכון אלמה. כפיים מגיע לה. אוקיי, יאללה. וזה, רגע, אני מראה להם. לא נורא. וזה כזה. זה בהתחלה עשינו את זה מהקערה הזאת. אחר כך שמנו בזה ובכפפה, זה היה נוזלי כזה. ופשוט זה היה מהים כזה. אח שלה נגיד להם את המרכבים שעשיתי. שמתי זה... רגע, לא, אני אגיד לפי שמתי שקית רגילה, שקית אוכל. שמתי בפנים סבון כלים. אז שמתי סבון רגיל. כן. אז שמתי את זה, אז בורקס, ואז דבק. וזה מה שיצאנו. ויצא לנו נצנצים, בלי שאנחנו עשינו. כן, בלי שעשינו כלום. פשוט בתוך הכפפה יצאנו נצנצים. אוקיי, יאללה. בואו נתחיל להכין סליים. נתחיל מזה דבק. אני אשים בורקס. כן. חכי, זה קשה. הנה. סקתי. לא ככה. אוי. היי! אני אראה לך איך. אוקיי, יאללה. תסתכלו, יש לנו פה מלא צבעים, נבחר צבע אחד. הנה ככה. כן, יופי, יאללה. שימי, אין לי כוח. אני אשים. אתמול השקעתי בזה הרבה יותר מדי. אולי נפתח הכל וזהו. טוב. זה נראה לי... תסתחבי. אז תקשיב, יש לנו גם דבק כחול. אוקיי? אלמה תפתח לי את זה עכשיו, אני אפתח... מה? איך עשית את זה? באמת? וואו, הדם שלי. אני כבר אפתח. אני אשפוך. תשפכי גם את השני. לא יותר מדי, לא הכל. זהו. אוקיי, תסתכלו, עשינו. אנחנו לא שמים הרבה כדי לא לבזבז לאלמה את כל הדבק. אוקיי, עכשיו כחול. אפשר לבזבז הרבה, אבל על מעניפה שלו. כדי שאם לא יצא לנו טוב. אוקיי, תסתכלו. אם יצא לנו טוב, אז זה יהיה פדיחה. אם זה מה שיצא בינתיים. אוקיי, עכשיו לוקחים כפית. איפה כפית? הנה, מערבבים. לא, שמים קודם בורקס. כן, יודעת. אני אשים... אבל למה לקחת את הכפית הזאת? כי זה הכפית של בית. טוב, לא נורא, יאללה. עכשיו שימי בורקס. לא הרבה, אלמה, בגלל שיש לנו כאילו קצת סליים. זה לא נראה לי יותר מדי. אוקיי, בוא ניקח קצת. זהו. תביא, אני אערבב. יאללה, אוקיי, שמנו בורקס. עכשיו תביא. יצא לנו מה שאני הכנתי, רק בלי סבון. כלים. אוקיי, בינתיים זה מה שיצא. אוקיי. כי שמנו יותר מדי דבק. לא, תן לי בורקס. למה בורקס הוא גושים? חבר'ה, זה גם קורה לכם? הבורקס אבוח. לא, או שקניתי בורקס לא טוב. אני צריכה לקרוא מה זה הבורקס. אבקת בורקס. עכשיו קלטתי למה אף פעם לא יצא לי טוב. אוקיי, אלמה זה לא הבורקס הנכון, אבל לא נורא, ננסה. כי אין לי בורקס אחר, זה היה הבורקס היחיד בחנויות. תקני את זה מסוויט. אבל רשום לזה... חבר'ה, בסוויט אנד טויז יש את הבורקס הכי טוב בעולם. אבל רשום פה לחנת סליים. אוקיי, מוזר. כנראה הכנת סליים מוזרה. אוקיי, בינתיים זה מה שיצא לנו. נעשה מספרים למישהו מנצחת לא נוגעת בזה. מה? כאילו, אם הוא... תשימי קצת ואז אני אשים, טוב? זהו. זה עושה נצנצים. הבנתי, בגלל ששמתי את זה עשה נצנצים. חברות, הבנתי את הבעיה, זה עשה נצנצים. כי רשום פה נצנצים. נראה לי ששמתי יותר מדי. הנה, אבל זה קרם לגוף, תראי. אוקיי. תראי, זה קרם לגוף. אבל גם. זה נעים מאוד. יש לזה ריח טוב וזה עושה נצנצים. את לא שמה את זה טוב, שמים ככה. מה עשית מדי? אוקיי, רגע, בוא נצנצים ויש לזה ריח טוב. תריחי. וואו. זה ריח. אוקיי, נראה לי שהגזמנו עם הקצב. לא נורא. אפשר להוסיף עוד בכל דבר. ואי אפשר להוציא. וואו, זה ממש נעים. טוב, נוסיף עוד. אני לא מבינה למה אני מורחת באמצע הסרטון. כן, גם אני לא. אז זהו. אפשר להוסיף בורקס. באמת, אני מקריא את זה. לא טוב.
טוב חבר'ה, אני פה מרוחה לפנים זה לא. לפנים זה לא טוב. אוקיי, עכשיו, יואו, איזה מדהים, תסתכלו. אז אולי הבורקס לא היה עדיף לא לשים. כן, אבל... מרגיש כאילו רטוב פה, אבל לא רטוב פה. כן, נראה שצריך. בזכותך יצא לי סליים, סוף סוף. לא נראה ככה, אבל בוא נראה שוב. אני אנסה להרבב. תורי להרבב. זה וכזה לא עושה כחול. אני ארבב יותר טוב, זה עושה. זה סמן שלי. טוב, בוא נבחר צבע. בוא נעשה ורוד. אז למה שמנו דלק? בשביל סתם. בשביל שיהיה לנו דלק. פתחתי. יאללה. אוי, חכי, לא עשית טוב. מוסי. זה לא יורד. באמת? מבילה אותי, די. באמת? כן. זה יורד. יורד, אוקיי. למזלים זה יורד. זה בטייל. בוא נעבור לסיום. מאיפה זה בא? היה לי כסף. היי! עכשיו פתוח אחד. איפה לא מפתח? לקחת מפתח כל פעם? תבין? אלמה עושה פה בלגן, חבר'ה. פתוח אחד. יואו. תפתח לי מהר. יואו. תפתח לי. מגניב. תביא. מה די? אני רוצה. תפתח. חבר'ה, יצאנו תפתח, כזה נו. מושי כזה. אבא, שומעים אותך ליוטיוב. תפתח בבקשה. שלם. אל תשאלו, אנחנו מתחילים.